קריקטורה האנטישמית שהעלה בנו של ראש הממשלה יאיר נתניהו, הוא העלה וכבר הספיק להוריד מדף הפייסבוק שלו, אבל ההשלכות בעולם כולו, רק עכשיו אנחנו נחשפים אליהן. אז היום דייוויד קוק, ראש הקוקלקס קלן, התנועה הגזענית הגדולה בארצות הברית, שכבר שיתף את הכתבה בהארץ ובה הפוסט של נתניהו, מעלה ממי שלו, הוא אומר לנתניהו תודה שחשף את זוג, תיאוריית קשר קונספירטיבית, שאומרת שהממשלה הישראלית שולטת בעולם. באתר הדיילי סטורמר, אחד מאתרי הנאו-נאצים המוכרים ברחבי העולם, הוסיפו לתמונת הקאבר שלהם, ממש ככה, את תמונת בנו של ראש הממשלה. כך נראה האתר, כל מי שנכנס, זה מה שהוא רואה עם הכיתוב, The World's Number One, יאיר נתניהו Fan Site. כלומר, זה אתר המעריצים של יאיר נתניהו, שוב אתר מאוד מאוד נאו-נאצי, בגלל שלכאורה, בנו של ראש הממשלה תומך בזה שהוא הפיץ את הקריקטורה, היא במסרים מפיצי השנאה, מה שכמובן לא נכון. מי שעומד מאחורי האתר הזה, אנדרו אנגלינג, הוא נאו-נאצי, שונא יהודים, איש מחלי שפצח במסע שנאת יהודים כשהוא משתמש בפוסט הזה. הלילה הוא אומר, אני מעריץ את יאיר נתניהו, לא פחות, מנצל את הפוסט להראות איך אפילו הבן של ראש הממשלה של מדינת היהודים סבור שיהודים שולטים בעולם. לא להאמין, לילה טוב, מעין פרילוק. לילה טוב נדב. טוב, כנראה שלאיש הזה אנחנו לא היינו נותנים פתחון פה פה בתוכנית שלנו אף פעם. איש עם דעות קיצוניות מגילות, אני חייבת להגיד, לא ראויות, זה בטוח. אלא שהפוסט הזה של הבן של ראש הממשלה יאיר נתניהו פשוט יצר כזו תעודה בקבוצות נאונציות בכל העולם, שזה בסופו של דבר הביא את הפוסט הזה לכלי נשק כנגדנו. ומה שקרה זה שהתמונה של נתניהו הבן מכסה עם את הקאבר של הדיילי סטורמר, העיתון אולי המגזין הכי נאונצי בעולם, וזה מביא את אותו רכב I stand with Yair and his memes, and I'm glad to see that there is an alt-right in Israel who are standing against the corrosive influence in the West of the Jewish people. בעצם מה שאנחנו מבינים מהדברים שלו, מעיין, זה שעצם זה שהפוסט הזה הוא עלה שותף דרך בנו של ראש הממשלה היהודי, זה הדבר שהופך את זה לכלי כל כך אפקטיבי. בהחלט, זאת בדיוק הבעיה. נוסיף ונאמר שמרב וייס שלנו שערכה את הרעיון, נאלצה לקטוע אותו מספר פעמים ולהוריד את כל דברי השנאה, ולנתב ולזקק את הרעיון ישירות לאותו פוסט עם אותם רמיזות אנטישמיות לכאורה. כאילו בסוף היהודים הם אלו ששונאים את עצמם, וזו ההתייחסות שלו לדברים האלו. Yair is the one that's under attack here. I mean, the man cannot be judged by his father. The man is being attacked by everyone in the world. All the American Jews are coming out and attacking him. All these leftist Israeli papers are calling him an anti-Semite. And what he is doing, standing up against George Soros and the liberal Jews, I'm defending Yair Netanyahu because he stood up against the Jews. נזכיר מעין שיאיר נתניהו בסוף השבוע הסיר את הפוסט הזה לאחר הביקורת הרבה. כן, כנראה שהוא בעצמו הבין שיש כאן עניין בעייתי ושאולי הוא עשה, אולי הוא עשה טעות. נזכיר רק שאנדרו אנגלין, העורך הזה, הוא איש מאוד בעייתי, כבר חודשים עוקבים אחריו, מנסים להעמיד אותו לדין, והוא אומר לנו כמה הפוסט הזה משמח אותו ואת החוגים שמקשיבים לו ומעריצים אותו. I've just become informed that there is a Jewish Israeli alt-right. I'm happy about this. I'm happy to see this. They're using some of our memes. It's based on our movement. They are bothered, sick of the same people in the same way. אני בטוח שיאיר נתניהו, לא משנה מה הוא התכוון כשהוא העלה את הפוסט, לא התכוון שהדבר הזה יקרה. בטוח שלא, הוא קורא ליאיר נתניהו אח, אני אגיד כאן בשמנו, וגם מרשה לעצמי בשם יאיר נתניהו, אנחנו בטח לא אחים שלך. מעין פרילוק, תודה. תודה רבה, נדב. מטעמו של יאיר נתניהו מסרו לנו שנתניהו הבן הוא ציוני נלהב, יהודי גאה, נכד לסב שכל משפחתו הושמדה בשואה. את שם משפחתו הוא לקח כשמו בפייסבוק, זה הון השם של נתניהו בפייסבוק. הניסיון להטיל עליו אחריות לאנטישמיות רק מפני שעורך אתר קיצוני בחר לשתף כתבה מהארץ, כפי שהאתר עושה לעתים תכופות שהתייחסה אליו, הוא ניסיון מעוות ומעורר שאט נפש. לא ברור מי ניסה לומר את הדברים האלה. אותו אתר סיקר בזמנו, כך דברי התגובה, את דברי סגן הרמטכ"ל יאיר גולן, זה לא הופך את גולן לאנטישמי, כמו שזה לא הופך את יאיר לכזה, גם אם התקשורת מנסה לתקוף אותו בכל דרך. שוב, כאמור, לא הייתה כאן מתקפה, אלא ציון עובדתי של השימוש שעושים בעולם בפוסט הזה של נתניהו.